שמעתי שאולפן נפתח במודיעין בבית ספר עירוני ג' ושעולים חדשים לומדים שם. אני זוכרת פתאום איך בגיל 19 גם אני הייתי עולה חדשה ואיך אני נלחמתי ללמוד את השפה. מעניין אותי מי הם העולים החדשים ואיך הם מסתדרים. אז יצאנו, ענת ואני, לפגוש את המורה טלי ואת התלמידים שלה. פה מדובר, כפי שראיתם, באוכלוסייה מאוד מאוד בעלת רמה גבוהה. אנשים מאוד אינטליגנטיים שבאים מארצות רווחה ובאים לגור בישראל ממניעים ציוניים אידיאליסטיים. התלמידים ברובם בעלי משפחות צעירות, ואנחנו מבקשים מחמישה מהם לספר לנו קצת על עצמם. ראשון לדבר זה ג'ונת'ן. נולדתי בסאמסט ווסט, קייפ טאון, בדרום אפריקה. קוראים לי יוסף ארה לוי. אני נולדתי באיסטנבול, בטורקיה. קוראים לי אלנה פישר. אני באה מברזיל. שמי ג'יימי סטיינר. אני נולדתי בסן פרנסיסקו, קליפורניה. שמי רנה יניב. אני עליתי לארץ מפוארטו ריקו. אני נשוי, יש לי שלוש ילדים, שתי בנות, והתינוק הוא סברה. אני נשוי פלוס שתי ילדים, יצחק ואריאל, אריאל בשביל אריאל שרון. אנחנו עלינו לארץ, זה היה לפני שבעה חודשים. לפני שישה חודשים, אני ובעלי עשינו עלייה. אני נשואה וחמישה ילדים. אנחנו עלינו בארץ קיץ עבר. אני באתי עם הבעל ושתי ילדים. עברית שפה קשה. האולפן עומד להסתיים, והעולים מספרים לנו קצת על הבעיות שלהם ללמוד את השפה. אני למדתי קצת עברית כאשר אני ילד קטן. אני למדתי קצת עברית לבד. הכל יכול מדבר עכשיו זה מהאולפן, כי יש לנו מורה מצוינת. למדתי בבית ספר יהודי, ועל זה אני יודעת קצת עברית. למדתי באולפן במודיעין שישה חודשים. קודם אני לא למדתי עברית. לא למדתי בבית ספר יהודי כי אין לנו בפוארטו ריקו בבית ספר יהודי. באתי להתנדב פה בארץ בשנה. הבעל ישראלי, אז אני שומעת הרבה עברית. כל אחד מהם בא מעולם אחר. כל אחד מהם דיבר שפה אחרת. ואנחנו שואלים אותם, איך היום-יום שלכם? זה מעניין מאוד, אני נהנה מאוד, אבל זה קשה, לדבר. במשפחה אנחנו, בבית אנחנו מדברים בספרדית. כל יום זה קשה מאוד. אני מסתדרת עם הנכדים, וכל הזמן שאני לא דיבר שפה ונקבה, הם צוחקים והם אומרים נכון, בשביל שאני יודעת לדבר בסדר. אני לא מסתדרת עם עברית. זה שפה ממש קשה. שלי. אני גרה בבוכמן, ובוכמן יש הרבה אנגלו, וכל השכנים מדברים אנגלית. אני חושבת שאני מסתדרת יפה עם השפה. אני הולכת ברחוב ואני מדברת, גם עם הילדים אני מדברת רק עברית בבית. הילדים שלי לא רוצה כלום בלחם, רק בקר. ואני אמרתי לבוחר, הילדים רוצים רק בשר וחמאה. And he says, what? חיה חם מאוד ומזגן לא פועל, לא פעל, ואני אמרתי, יש לי חם. אשתי, היא לקנות את הבגדים בשילה, והיא
לקחה את משהו, אני מחזיקה את המדים, והיא אמרה, בתל אבון. מבקרים החברים, זה כמו כנראה הלווין בארצות הברית. קרנבל, ילדים ברחובות, זה אפשר לעשות ככה רק במדינת יהודית. הייתי ברחוב בקרנבל, ראינו כל הילדים וכל היה, ואחר כך קיבלנו משלוח מנות. הייתי ממש כיף. הילדים אוהבים פורים. הלכנו לידו ילדה, וזה היה ממש נחמד לבדו ולהגוג את החג פה בארץ. בעירייה, התלמידים, החברים באופן עוזרים לנו. אני מרגיש טוב מאוד ברחוב. זה עיר יפה, יפה מאוד. מזג אוויר זה טוב, כי יש פארקים פה. אני אוהב הרבה מודיעים. It's very, I guess it's very comfortable. It feels like I just moved from another city in LA. אני ציונית, אני מרגישה טוב פה. חיים שונים לגמרי שחיים שחיה לי בארצות הברית. אחרי השיחות איתנו, העולים החדשים ממהרים לחזור ללימודים בכיתה. ואנחנו נשארנו עם המחשבות והתהיות, כיצד הם עזבו משפחות, חברים, סביבה מוכרת, שפה ותרבות, על מנת לעלות לישראל כדי להצטרף אלינו, למודיעין. וכמה אומץ לב ואהבת ישראל היו צריכים. כל מה שנשאר זה לברך אותם בברכת ברוכים הבאים, והצלחה רבה בדרכם פה במודיעין.